דיון קצרצר מאוד השבוע במשפט נתניהו המחיש עד כמה הפרקליטות במצב פשוט נואש. בוקר טוב לאבי וייס שמלווה איתנו את משפט נתניהו. בוקר טוב לך ולכל המאזינים, ואנחנו נמצאים גם לא רק בשבוע מעניין, אלא שבוע שהייתי קורא לו הבור השחור של התקשורת. זה פשוט דבר שהוא לא יאמן, אבל זה יכול להיות רק במדינה מטורפת מבחינה משפטית כמו מדינת ישראל. ואני דווקא רוצה להתחיל מסוף שבוע שעבר, כי סוף שבוע שעבר היה בו התפתחויות שקרו בסוף השבוע, אחרי שסיימנו עם הפיאסקו של את התביעה אבי ברגר, לשעבר המנכ״ל של משרד תקשורת, שהפך להיות עד הגנה, ואז שבוע הסתיים ביום חמישי אחרי הצהריים, ותוצאה 7-0, זאת אומרת, 7 עדי תביעה מרכזיים הפכו להיות 7 עדי הגנה, 0 ראיות לחובת נתניהו, וטונה של ראיות מזכות לנאשם נתניהו והנאשמים אחרים ביחד איתו, זאת אומרת, בני משפחת אלוביץ'. זה היה סיום. ופתאום לקראת שישי שבת התחיל מבול הדלפות, ככה כאילו תזמורת ניצחה על ההדלפות האלה, בנושא של ניר חפץ, העד הבא, העד שיציל את הכבוד האבוד של הפרקליטות. והיה בין ההדלפות שני דברים מאוד מעניינים. אחד, במאמר ההדלפה של גידי וייץ מהארץ, מסופר שם על הקלטה שנוחי דנקר ביקש מחפץ, שהיה זה המנכ״ל העורך של מעריב, שיעשה מערוף על הגב של התנועה לאיכות השלטון בראשותו של הג'ינג'י, עורך דין אלעד שרגה, ואכן הוא עשה לו מערוף כזה של כמה כתבות שליליות, ומעניין שהקלטת הזאת לא נמצאת בידי הגנה. זה הקפיץ את שרגה שדורש עכשיו לחקור את העניין. דרך אגב, כל הכתבות שנכתבו שם נאמנות למציאות בנוגע לשרגה, אז אתה צודק, זה האחוז. כן, אנחנו עוד זוכרים אותו שהוא התחיל בזה שהוא רצה להצטרף למחאת מושחתים נמאסתם, שיצא ממתח, אבל הם לא נתנו לו, אז הוא החליט שהוא מקים עמותה עצמאית, שהוא יהיה המנהיג של המחאה של המושחתים. צדיק, צדיק הוא לא ותמים הוא לא. כן, צדיק הדור. טוב, וסיפור שני שהיה תבוע, זה יצא ממוטי גילת של בסי פתר תעלומה אחרת, שאני עבדתי עליה גם יחד איתך לא מעט זמן, וזה תעלומת חפץ, הפלאפונים הנעלמים של שאול אלוביץ' ואשתו, ואילן ישועה שגם רצו שישמיד את ה... טלפון שלו. הרבה שאלו אותי, רגע, בוא נניח שוואלה זה באמת חרטה, ועכשיו יש לנו את פרויקט 315, שראה שבאמת כל הסיפורי וואלה זה חרטה אחת גדולה, אבל איך אתה יכול להסביר ששאול אלוביץ' שרוצה להשמיד את הפלאפונים, של, לא של אשתו ואחרי זה של ישועה? אז התשובה נורא פשוטה, זה לא היה יוזמה של אלוביץ' בכלל, וזה לא קשור לתיק 4000 ואפילו לא לתיק בזק, זה שייך בכך שחפץ רץ כנשוך נחש, יושבה שיש חקירה, לבקש להשמיד כל ראייה למיזם הטלוויזיוני שלו. מיזם של 100 מיליון היה באותו זמן שאנחנו מדברים עליו, סוף 2016, והוא רצה להסיר את כל מה שהוא הכין, יחד עם אילן ישועה וויזנטן, וכל מיני בעלי הון, ארבעה בעלי הון מרכזיים שמככבים לנו תכף, בסיפור אחר לגמרי, ולא יאמן שכל התהליכים האלה נעשו כדי להשמיד כל רמז לעניין הזה. תראו שני דברים מאוד מוזרים, האחד, יש לזה רמז, וזה בעדות של חפץ על עצמו. דבר שני, ישועה אמנם לא השמיד את הפלאפון שלו, אבל משהו כן השמיד, למעט פסקה אחת שמיד אני אגיד, הוא השמיד את שש השיחות שהוא קיים עם חפץ, והוא לא יודע איך הם נעלמו מתוך הסמארטפון שלו, השמיד את כל התכתובות, למעט
תכתובת אחת שהוא התקן את אלוביץ', שזה התגלה בחומרים המוסתרים, והוא התקן את אלוביץ', שיש מיזם סודי של חפץ לטלוויזיה, וזה התקיים באולפנים של וואלה, והוא יהיה שותף למהלך הזה. אז זה מה שרצו להסתיר. זה בכלל לא קשור לתיק 4. אז רק ממחיש עד כמה חפץ ניהל צירים מקבילים לטובתו האישית, לטובת, נכון. לטובת כיסו הפרטי, גם נכון. עם שאול אלוביץ', גם עם אילן ישוע, והוא זה שרץ כדי לשבש את החקירה ולהשמיד את הראיות על אותו מזם סודי, שמעיד על כמה עסקים פרטיים למעשה היו מאחורי גבו של נתניהו. כלומר, היה דובר של נתניהו, ובעיקר של שר נתניהו, ובמקביל עשה עסקים גדולים, ניסה לעשות עסקים גדולים מאוד, וזה לא היה הדבר הראשון גם כן. נכון, כן, אז לפני כן היה לו, וגם רץ במקביל, מיזם איזה עם סטארט-אפ, עם תוכן שיווקי, שמוכרים אחוזים מהתוכן השיווקי, כל מיני סיפורי סבתא, ולפני כן הוא רצה להקים ערוץ חדשות, עם חברת החדשות שנסגרה בגלל היעדר תקציב, והיא רוצה לעשות את זה גם כן באולפנים של וואלה. היה לו מיזמים עם שאול אלוביץ' בצורה מדהימה, אפילו שהם נפלו מיזמים, אז הוא רוצה לעבור אצל שאול אלוביץ' ולקדם איזה מיזם ברומניה, ממש קשרים מאוד מאוד מוזרים של עד הגנה המרכזי. ואז מגיע הפיאסקו הכי גדול, שזה כבר מזמן לא ראינו פיאסקו כזה, פתאום בתולה מדונה קמה לתחייה תחת שמה של עורך דין ליאת בן ארי שווקי, שכבר לא ראינו אותה חודשים, אולי שנה וחצי לא ראינו אותה, פתאום הופיעה לה, אתה יודע, כאילו זה פלשבק, צצה מההיסטוריה עם מסמך שמוגש לבית המשפט, שבו מספרת שכבר חודש שלם מתנהלת חקירה חשאית שנוגעת לתכשיט או תכשיטים, אבל אחרי זה בתצלום זה היה רק תכשיט אחד, שקנה פאקר, לסער נתניהו בעשרות אלפי דולרים, משהו ממש מסריח מפה דולה חדשה, והסירחון הזה שאגב פורסם בתקשורת וכמה שנים טובות קודם, ב-2017, פתאום המוחזר שאותה דאס קליין נזכרה לפתע ברכישה של התכשיט, ניהלו מסע חקירות בינלאומי, כולל בסרי לנקה, אגב, לא יודע אם שמת לב, הם הגיעו גם לסרי לנקה. כן, שמתי לב, כן. כן, לחקור שם את העוזר של פאקר, הוא היה בסרי לנקה, אז נסו, תעשו החוקרים לסרי לנקה, מקום מאוד יפה, כדי לאמת את זה כביכול, וגם כמובן תעשו לארצות הברית לאיזה הערת נופש, וקיבלו מתק של החשבונית, לא כתוב על החשבונית, מתנה לסרה. אז זה כל זה יצא, יש רק כמה בעיות קטנטנות, ממש קטנות בכל המסמך הזוי הזה שהמדונה נתנה לשופטים. בעיה אחת, היא נתנה לשופטים מסמך שהכינה עורך דין שירי גפני ממיסוי וכלכלה בתל אביב, אני חושב שאיש לא שמע אותה עד רגע זה שאני משמיע את שמה, שהיא הכינה לה את המסמך ולא הממונה עליה, מי שממונה המיסוי וכלכלה בתל אביב, יונתן תדמור, לא חתום, לא מעורב, איננו. כן. עבדו עקבותיו, הערכתי הוא סרב לעסוק בחרה הזה, ובאופן מפתיע, בשעה 14:26, ביום ראשון היא מוסרת את המסמך לבית המשפט, ואביעד גליקמן ב-14:49 כבר עולה בציוץ, תמר אלמוד, 3-4 דקות אחריו, 15:01, גם עולה בציוץ, שניים אותו ציוץ. ברור, אם שניים מעלים ציוץ זה, קיבלו את זה מגברת אחת בלבד, עורך דין אילה קובו, הדוברת של פרקליטות מיסוי וכלכלה, ששכחו לספר לה ולהם ולכל העיתונאים האחרים, ברוך קרן, נתנאל בנדל, אילנה דיין, גידי וייץ וגיא פלג, שהצטרפו לחגיגה של הדלפות, שכחו לספר להם שצו איסור הפרסום לא בוטל. לא בוטל. זאת אומרת, הם גם קיבלו הדלפה פלילית וגם עברו על צו איסור פרסום. כן, ואני מנהל פה הידיינות גם עם הפרקליטות וגם עם המשטרה, וכבר במשך כמעט יומיים לא מצליח לקבל אסמכתאות מתי
הוסר צו איסור פרסום, הפרקליטות מגלגלת אותי למשטרה, המשטרה הבטיחה לתת לי תשובה במייל, וזה נראה שבכלל לא הוסר צו איסור הפרסום. הם אומרים שזה הוצא בסמוך, ולא נותנים לי שום אסמכתה. נכון. עכשיו, השופטים ששמעו את השערוריה הזאת, וזה שערוריה אלימה, כמו שאמרה עורכת הדין של... גברת אלוביץ', היא אמרה שפשוט זה... מיכל רוזן עוזר, כן. כן, מיכל רוזן עוזר אמרה שזה פעולה אלימה, זה באמת פעולה אלימה. יום לפני העדות של חפץ לפרסם הודעה כזאת לבית המשפט ולספר לבית המשפט שהוצא צו איסור פרסום בבית משפט אחר ולא דרכם, והכל יוצא החוצה, עוד לפני שעורכי הדין, הם רצו לעשות גם תרגיל לעורכי הדין, שלחו להם דיסקים עם כל החומר, בלילה, לפני שאילנה דיין תעלה עם הסיפור שלה, ועורכי הדין סרבו לקבל, כדי שלא יגיד את זה בא מהם. הם קיבלו את זה רק למחרת. אז השופטים קיבלו חרה, והמדונה הציג את עצמה כפתולה, שישו ככה נולד מרוח הקודש, והיא לא יודעת מי הדליף, היא מזועזעת. היא מזועזעת מהדלפות. היא שעובדת בראש מפעל ההדלפות. מנדלית בעם את ליד בן ארי הדלפות, אז היא פתאום מזועזעת. משחקת לפני בית המשפט שהיא מזועזעת בהדלפות, שצריך לבקש ממנדלביץ' להורות לחקירה של ההדלפות, מפני שכאן זה צוות מאוד מצומצם עסק בזה, ועובדה שהם שמרו חודש שלם את העניין הזה בסודיות, וזה לא דלף לא מהם ולא מהמתלוננת הדס קליין. זה מראה שזה בא רק מהם. השופטים באופן יוצא דופן, באותו ערב לילה, בשעה 11 ורבע בלילה, הוציאו החלטה, והחלטה שלו אומרת, שהמשטרה תחקור, בלגוע על מנדלבליט ועל הבקשה לפנות למנדלבליט. האם אכן המשטרה תחקור? סימן שאלה מאוד גדול, כי המשטרה נשלטת על ידי מנדלבליט, ואני לא יודע אם זה יקרה, וייתכן וההחלטה של בית המשפט תהיה משהו על הקרח, אבל בכל אופן מדובר באחת השערוריות הכי חמורות בעולם העיתונות בישראל, שעיתונאים, וכמות לא קטנה של עיתונאים, עשו צחוק מהאתיקה, מהחוק, לא ביקשו תגובה של שרה, שום תגובה לא ביקשו, פרסמו ישר, copy-paste, את מה שהם קיבלו, לא עשו גוגל, מה שהנכדה של בת השש יודעת לשחק בגוגל ולחפש, תעשו בגוגל, חיפוש, תכשיטים ששרה הייתם מגלים שזה זבל ממוחזר. לא בדקו, אלו את זה ככה, לא אמרו כלום לציבור שזה זבל ממוחזר, שכבר נחשף ונחקר, כלום. ולא בדקו שהיית צו איסור פרסום בוטל, כל עיתונאי יודע. יש צו איסור פרסום, תבדוק שהוא בוטל, אתה איך אתה מפרסם נגד צו איסור פרסום. אבל התאווה להשמיץ וללכלך את משפחת נתניהו גברה על כל שיקול הגיוני, ולא חושב שיש מדינה בעולם שעיתונאים מתנהגים בצורה כזאת מחפירה. פשוט יום שחור לעולם התקשורת הרלבית, האלה שרק ראשו של נתניהו מעניין אותם. כן, עכשיו הכדור למעשה גם אצל המשטרה וגם אצל מנדלבליט, והוא יצטרך להמציא איזשהו תירוץ מאוד יצירתי כדי להתחמק מאיזשהו בדיקה, כי זה באמת אירוע מאוד תחום, מספר מצומצם של יודעי סוד, והוא לא יוכל לטעון כמו פעם שעברה שזה קרוב ל-300 נחשפו, יש פה בסך הכל איזה 10 או 20 איש. אבי? בסדר. אבי, למעשה מנדלבליט נמצא בדילמה מאוד קשה. הוא יצטרך תירוץ מאוד יצירתי כדי לחמוק מבדיקה. האירוע תחום, הוא קצר מועד, מספר יודעי סוד מאוד יחסית קטן, בין 10 ל-20 איש, אפילו נניח 30, קל מאוד לבדוק מי המדליף. מה לדעתך הוא יעשה? אנחנו יכולים ללמוד רק מההיסטוריה של מנדלבליט, ומהעובדה שיש לו עוד 3 חודשים לקדנציה. הוא לא ירשה לעצמו להשאיר מצב שבו ראשי הפרקליטות והמשטרה יעמדו בחקירה על המהלך הנבזי הזה של ההדלפה של הסיפור של התכשיטים של שרה. אני חושב שהוא יעשה את הכל כדי למשוך את הזמן, וגם הוא צריך להסביר את זה לבג"ץ, כדי להתחמק מחקירה. אני לא מאמין שתתחיל החקירה, זאת העמדה שלי, לאור מה שאני מכיר אותו, לאור העובדה שהוא עצמו עמד בראש מפעל ההדלפות,
ואם הוא ימכור מישהו מהפרקליטות, הוא מסכן את עצמו שאותו מישהו בפרקליטות ימכור אותו בחזרה בחקירה, שיגיד, רגע, מה אתם רוצים ממני? מנדלבליט גם מדליף, הנה, פה, פה, פה ופה, גרו מדליף, אז תבואו קודם אליו בטענות, לא אליי. אז אני חושב שהסירחון הזה כרגע יעשה הכל, מנדלבליט יעשה כהרגלו הכל, כדי לנסות למרוח את זה, זאת דעתי, אבל אנחנו עדיין בשלב מוקדם, כדי להבין מה קורה כאן, יש החלטה של השופטים, האם מישהו יכבד אותה, סימן שאלה גדול מאוד נכון להיום. כן, הפרקליטות רגילה לצפצף על החלטות בתי משפט, וזה חבל, אבל אנחנו כמובן נמשיך לעקוב יחד איתך, לא נרפה מהנושא הזה, כל צו איסור הפרסום, וניפגש פה בשבוע הבא, אחרי 3 ימי עדות של ניר חפץ. אבי וייס, תודה רבה לך, ושבת שלום. שבוע מצוין לכולנו. ביי.